היושב-ראש. נמצאים איתנו פה אבי ואורטל. היום היה שיעור שישי של קורס סלסה מתחילים. ובואו תספרו לנו, למה החלטתם דווקא סלסה? וואו, האמת שזה היה החלטה שלי, אבל הרבה עם דחיפה והיכרות עם המורה. אני לומדת ברגיל גתון, ורציתי לשלב משהו ככה של זוגות, וסלסה היה נראה לי כיף, קצבי, מעניין, בייחוד שאפשר שניים, הצעדים הם זוגיים, אז... מה אני יכול להגיד עכשיו? זה השיקול. כל מה שהיא אמרה, אני יודע. לא, סתם. יש פה שתי מדריכות מקסימות, זה בכלל... זה בעיקר ההחלטה שככה נתנה לנו באמת להישאר. עשינו שיעור ראשון חינם, זה גם חשוב לציין. ונתנו לנו אחר כך להישאר, ונשארנו. שיעור ראשון חינם? באמת איך הרגשתם אחרי השיעור הראשון? וואו. מקסים. אין מילים לתאר, כל מילה שאני אוסיף רק תגרע, נעביר את השיעור. אחרי השיעור הראשון הרגשנו ממש טוב, כי קודם כל מדובר בכושר גם גופני, וגם ריקוד שמח, ריקוד שנותן הרבה אנרגיות. יצאנו מפה אמת מלא אנרגיות. אחרי השיעור הראשון כאן אנחנו יושבת יובל עם חברים בחוף זה היה. היה ממש כיף. בכל שיעור מפה אנחנו יוצאים עם אנרגיות, כאילו רק כמה. איזה כיף. נכון. איזה כיף לשמוע. ובאמת נגיד תודה על המורות המקסימות שלנו. חבל על הזמן, זה קודם כל. זה נסיכים. שרציות, ומתרבנות, וגם אם טיפה בורחת הרגל עדיין מורות. תמיד אומרים לנו כפיים, וואו, כל הכבוד, אנחנו בכלל לא יודעים מה אנחנו עושים, כל הכבוד. כן, זה... אז זה, אבל האמת הרבה מעלים. כל הלימוד יענו בזכותן. גם בזכותכם, כמובן. תודה רבה לכם, באמת. מה זה עשה לזוגיות שלכם? מקרב, מקרב. זה אין ספק שזה מקרב. מעבר לזה שזה ספורטיבי וידע נרחש, ש... זה מאוד מקרב, שעושים משהו ביחד, אחר כך שרואים את הסרטונים שלנו, רוקדים, מדליק, וגם בבית... הכוון שהתפקחנו ובזכות השיעור אנחנו יצאנו ככה עם חיוך, אז חשוב להגיד. איזה כיף! ממש. באמת האמנתם שאחרי כל כך מעט זמן, זה כולה שישה שיעורים עד עכשיו, שתרקדו ברמה הזאת? לא, היינו מאוד סקפטיים, וכל פעם אנחנו אומרים, יואו, איזה בעיה קראתנו את זה, איזה כיף, וכאילו אנחנו ממש מרגישים שאנחנו כבר רוקדים מעולה. לא היינו מאמינים, בהתחלה היינו מאוד סקפטיים. אפשר להגיד שבזכות התרגילים המשולבים שאתם ככה מחברים אחד לשני, אנחנו יכולים לעשות ככה כמעט שיר שלם, עוד לא הגענו לממש, אבל כמעט שיר שלם ש... של תרגילים מגוונים. של תרגילים שביחד, שזה נראה בעצם ריקוד שלם ומקצועי לכל דבר. אז האם תמליצו לאנשים אחרים לעבור את הקורס? ממש, כבר. איזה יופי. כל פאזה אפשרית, כל מי שאנחנו ככה מכירים. ממש, אני ממליצה בחום, זה עושה טוב לזוגיות. מכניס אותך לשבוע מלא אנרגיות, זה עושה טוב לנפש, לעצמך. באמת שזה עושה רק טוב, וזה... ההשקעה, בוא נגיד, ההשקעה היא קטנה לעומת הרווח שמקבלים. איזה נסיכים אתם! תודה רבה חמודים, אוהבים אתכם.